המרצה הראשונה, דוקטור ציוויה טובי, ילידת גאבס שבדרום טוניסיה, שימשה שנים רבות עובדת מחקר במרכז לחקר מסורות קהילות ישראל באוניברסיטה העברית, בראשותו של פרופסור מורג, זכרו לברכה. נושא עבודת הדוקטור שכתבה הוא מקלה לחמות, עולמה של האישה בקהילות היהודיות בדרום טוניסיה במחצית הראשונה של המאה ה-20. עבודת הדוקטור הזו התפרסמה כספר במכון בן צבי בתשע"ו. תחומי מחקרה של דוקטור טובי, התרבות החומרית והספרותית הערבית היהודית בכתב ובעל פה של יהדות טוניסיה, הרכיב העברי בלשונות היהודים בארצות האסלאם, עולמן החברתי התרבותי של הנשים היהודיות בארצות האסלאם וחקר הפתגם. דוקטור טובי פרסמה מחקרים בנושאים הללו, את שניים מהם אתם יכולים לראות בחוץ על השולחן. היא זכתה יחד עם אישה, פרופסור יוסף יובל טובי, בפרס גאון לחקר יהדות צפון אפריקה. היום היא תדבר על הנושא יומנו הערבי היהודי של גסטון גז, על עבודת הכפייה בתקופת השלטון הגרמני בתוניסיה, תוניס 1946. בבקשה. ספרו של גסטון גז על עבודת הכפייה במלחמת העולם השנייה. כאן זהו השער של הספר בערבית יהודית, ואני תרגמתי את זה לעברית. לדעת מה התוכן של הספר שלו. גסטון גז נולד בנבלה שבצפון מערב טוניסיה בשנת 1916, נפטר בירושלים ב-2003. הוא היה אדם דתי, שומר מסורת, הבקי במקורות היהדות ושימש כמוהל. בחיבורו הנידון הוא מביא פסוקים מן המקרא המתאימים למציאות המדכאת. הוא נמנה עם הסופרים שכתבו בערבית יהודית, אך כתב גם בעברית וגם בצרפתית. להלן שמותיהם של יצירותיו. 1. ברית אברהם, פיוטים ומזמורים הנאמרים בשעת ברית המילה. 2. להעביר הלאה. כן. 2. דיברו על הספר שמונה את כל היצירות ממרוקו ותוניס על המלחמה. הנה קינה שחיבר אותה גסטון גז, כתוב מוהל, ארוגנו תחת עבודת הגרמנים. 3. וורקת לסל, אבל הדף הזה הוא מיוחד. מה שהיה מקובל בתוניס, שכל ערב ראש השנה היה יוצא דף, עשל דף הדבש, ובו רשימת הפירות והירקות שברכו עליהם. כמו שלכולם ידוע, רוב יהודי טוניס אחרי 56 עזבו את טוניסיה, רובם עברו לפריז. גסטון גז ראה לנכון לחדש את המנהג, והנה לפניכם וורקת לסל, תמונתו של דוד גז, והוא קרא לה אל פריזיאנה, כלומר דף הדבש שהדפיס בפריז. ומי שהיה בפריז או חי בפריז יודע שהייתה חנות מיוחדת שקראו לה למזון דוטלית. שם היה אפשר לרכוש את כל החומרים של טוניסיה. הספר שעליו אני אדון, אזכרת העובדים היהודים תחת עול הגרמנים בתוניס, 1946. בחלק השני,
צורפו תמונות הנספים בעבודת הכפייה ופרטים אישיים אודות כל אחד מהם. בסוף הספר נספח בין 40 עמודים בצרפתית שנקרא נו מרטיר, מתינו הקדושים. יצירה חמישית, אגדה של פסח באותיות לועזיות. הדיון להלן יתמקד בחלק הערבי-יהודי הכולל 32 עמודים, שרמת לשונו עממית ופשוטה. ייחודו של הספר בכך שמחברו גסטון גז נמנה עם העובדים בכפייה, שהיה עד לכל המאורעות, חווה את הסבל וביקע את מות אחיו בעבודות הכפייה. כך היה יכול לתאר ברגש אז ובדיוק את אשר קרה במחנות העבודה. בהקדמה מצהיר המחבר על מטרת כתיבת הספר, הזכרת שמות ההרוגים הצעירים שלא נותר להם זכר אחר מותם. בתפילת השכבה מיוחדת שנאמרה בליל כיפור, שעל פי המסורת בת רבות שנים, הוזכרו בה שמות רבני טוניסיה. זה הדף, אני צילמתי את זה מה-JTS, דף ישן מאוד, וזה שמות הרבנים שנהגו להזכיר אותם בערב יום כיפור. התיעוד מתחיל בראשית נובמבר 42 ונמשך ברובו עד מאי 43. כל אירוע מתואר בדומה ליומן של אלבר ממי, שנקרא ז'ורנל דוגר 1939-1943, שראה אור לאחרונה בעריכתו של גי דוגה, פריז 2019. גז מציין לעתים גם את התאריכים העבריים. לאורך כל הספר המחבר מצהיר בספרו תיעוד מהימן למה שראה וחווה בעצמו. הספר פותח בתיאור האירועים בצפון אפריקה בשמיני לנובמבר 42, על פי ידיעות העיתונות בשידורי הרדיו, על כך שצבא בנות הברית נחת במרוקו ואלג'יריה, וכי יהודי טוניס מצפים להם. הסימן במרחב הציבורי לכיבוש הגרמנים היו שבעלי החנויות לא פתחו אלא דלת אחת של חנות, בעוד האחרת נותרה סגורה. הרחוב היה שקט. אנשים חזרו הביתה בשעה מוקדמת. למחרת, ביום שבת, התרכזו הגרמנים בבית הדואר הגדול בתוניס, ומדי יום מגיעות עוד ועוד מסעיות עמוסות בחיילים גרמנים. הגרמנים החלו לאיים על היהודים וחייבו אותם לפנות את בתיהם עם התחולה. כל היהודים החלו לצאת לכל מקום שמצאו, כשעל פיהם תפילה לאל בעוברם ברחוב פריז, הם רואים כיצד הגרמנים מרוקנים את בתי היהודים ומעמיסים את הרהיטים על משאיות. בליל 15 בנובמבר 1942 החלו ההפצצות בעיר אל-עווינה, זה בצפון, כשבני הקהילה צופים בכך מרחוק. מאותו יום לא פסקו הפצצות והזעקות. ימים ספורים לאחר מכן נתלו על הקירות מודעות גדולות בדבר החובה המוטלת על הגברים היהודים מגיל 17 עד 50 להתייצב בבית הכנסת הגדול בחרה לשם גיוסם לעבודת הכפייה. הגיעו לשם ענייה עיר בלבד, כ-240 איש, ובני הקהילה שאלו את עצמם, הכיצד? האם העשירים מתחבאים?
הייתכן שיש הפרדה בין עשירים לעניים? יש, המשערים, כי עשירים שילמו כופר. אך אני שמעתי בעדות בעל פה כי מדובר במצב לכמה מן המשפחות העשירות שכרו מסעיות עם מזון בכל צורכם ונסעו הרחק אל ההרים כדי להינצל מכל הצרות. לאחר מכן, בעשירי בדצמבר 1942, עוברו לבית ספר אליאנס. שם חולקו לקבוצות ובראש כל אחת מהן היה רייס, זה ראש, אחראי, בדומה לקאפו שבמחנות העבודה באירופה. לאחר ריכוזם בבית ספר אליאנס, נעשה רישום מדויק של גיל וכתובת ומספר ילדים. ביום שבת, 12 לדצמבר, לאחר התפילה, חילקו לנו חתיכת לחם וחתיכת שוקולד. אך יש שלא קיבלו מאומה ונותרו רעבים. גסטון גז מציין כי היהודים שנשאו איתם מן הבית צמיחות וחפצים אחרים נדמו ליהודים שיצאו ממצרים. אך שם המטרה הייתה להגיע לארץ ישראל. הרבנים לקחו את הקבוצה לסיבוב בעיר במטרה לבזותם. רבים מן הצופים ברחובות שמחו לידם. נראה שהיו אלה מוסלמים. ובכלל, יחס המוסלמים עם הצבא הגרמני היו בידידות, והמוסלמים הביאו לגרמנים מזון משובח ומתנות מלוא הסלים. אך האימהות היהודיות והנשים צפו אל יקיריהם כחלקן בוכות ותוהות אם הם ישרדו, אך יש נשים שהשמיעו צהלולים, זגרית, לחיזוק ליבותיהם של המגויצים. עבודת הכפייה כללה נסיעת אבנים לשוחות שנוצרו כתוצאה מן הפצצות, נסיעת מוטות ברזל במשקל של 100 קילוגרם, חפירה של שוחות, ולשם כך קיבלו תוריות איתים ואף מריצות. המגויסים היו צועדים ברגליהם למרחק של קילומטרים רבים לשם פיזורם במקומות שונים ורחוקים. לא כולם שרדו בצעידות שהיו סוג של התעללות. גסטון גז בעמוד 23 מפרט את שמות המקומות כ-40 במספר שיהודים עבדו בהם, בעיקר בצפון המדינה, בלוודר, בבסוויקה, בבסעדון, הנמל בתוניס, אלעווינה, מטור וביזרת. המגויסים חויבו להתייצב כל בוקר בשעה שבע. לעתים שבו הביתה בערב, אך יש שנשארו במחנות העבודה. הלינה הייתה בתנאים נוראים. חלקם ישנו על תבן, חלקם על סמיכות דלות, וחלקם על הרצפה תחת השמיים. יש לזכור שהייתה זו עונת חורף, המשופעת בברקים רעמים וקשמים. החיים היו קשים ומייאשים. גסטון גז מפרט כמה מן האירועים במהלך העבודה. הצעיר ז'ילבר מזוז, שהיה נכה ברגליו וגרר את רגליו בדרך ארוכה, קרא לבסוף ונפל על האדמה. חבריו ביקשו לשאת אותו על כתפיהם, אך מאחר שאחד החיילים הגרמנים המלווים אותם התנגד, רוקן בגופו את מחסנית רובהו. היה זה המגויס הראשון שטעם את הכדור שנשתל בליבו. עוד מספר גסטון גז כי נודע לו שאשתו ילדה בן ונקרא שמו אליהו. ציטוט: ואני וחבריי קיווינו
שילד זה יבשר לנו את סוף צבלים. לאחר שבוע של עבודה מפרכת, הצליח האב הצעיר לברוח מן המחנה על מנת להיות נוכח בברית המילה של בנו. ציטוט, כשהחליטו לשחרר אותנו לכמה ימים, הדביקו לכל אחד מאיתנו טלאי צהוב על גבינו, כדי שכולם ידעו שאנו עובדים תחת עול הגרמנים, וכשיצטרכו יקראו לנו. לא ערכו השעות ונתבקשנו להגיע למקום הנקרא פלאס אנטול פרנס. בדרכנו נפלו פצצות ללא הרף. באחד הלילות, כשאנו צפופים במסעיות המחזירה אותנו הביתה, ירדו גשמים עזים, והמסעית נתקעה בבוט ולא יכלנו לנסוע. נדרשנו כולם לרדת ולדחוף את המסעית. אחד החיילים הגרמנים שם לב שאחד מן העובדים הניח את ידו בלבד ללא מאמץ. החייל הגרמני דחף אותו והיכהו על גבו במוטות ברזל. לבסוף הצלחנו לחלץ את המסעית מן התביעה בבוט והגענו לביתנו מאוחר בלילה, עייפים ותשושים. ציטוט, ב-20 בינואר 1943 הוטלו פצצות כמו מטר ללא הפסקה, ואנו רואים מעל ראשינו את מטוסי בריטניה. החילונו לרוץ מפחד הפצצות. באותו יום הוכה ניסים סעדה, בסך הכל בן 24 שנים. למחרת שבנו לעבודה בלב שבור, ועוד באותו יום הצטרכנו לשאת מוטות ברזל שמשקל כל מוט הוא 100 קילוגרם. השתדלנו לעזר זה בזה, אך החיילים הגרמנים התנגדו לעבודה משותפת, וכל מגויס היה חייב לשאת את המוט בכוחות עצמו. גסטון גז מדבר גם על חוויות אישיות במהלך עבודת הכפייה. ציטוט, כתוצאה מן המסעות הכבדים חליתי וקיבלתי ימי חופשה. אחרי ביקורי בבית חולים בקרב עובדי הכפייה היהודים היו גם מלשינים. אחד מראשי היהודים רשם אותי לעבודה מסוימת, אך כמובן לא התייצבתי בשל מצבי הבריאותי. הוא הודיע על כך לאחראים הגרמנים, ובעקבות כך באו הגרמנים לביתי לבדוק אותי ונכנסו עד מיטת חולי. הראיתי להם את המסמך של הרופא, גם זה היה קיים בדומה לתקופות שונות בהיסטוריה היהודית שהיהודים הלשינו על אחיהם. והוא ממשיך, חזרתי לעבודה כשאני כולי שבור ורצות וכמעט נכה. היה זה ב-24 בפברואר 1943. פגשתי את אחותי הקטנה והיא בסרטן שאחי שמעון היקר נלקח לבית חולים לאחר שהוכה ורגלו נקטעה. באותו רגע בערה בתחושת האחווה והחילותי לרוץ לבית חולים. בזמן שחיפשתי אותו השעה הייתה 5:30. אך הוא כבר נפטר. פגשתי לידו את אבי ואמי שקראו בפניו קריאת שמע. המילים האחרונות שהצליח לומר היו לא בחיל ולא בכוח. לזכרו של אחיו חיבר גסטון שיר באקרוסטיכון לשמו. עוד הוא מספר כי ביותו נח מפצעיו התעדכן בכמה שקורה לחבריו בעבודת הכפייה, ונמסר לו כי אחד מהם נהרג בהפצצה על נמל ביזרט מן הנמל או בלעווינה. הוא בא לבית הקברות לכבד את המת ונשא דברים, ציטוט,
על מנת לחזור ממעשינו הרעים, על מנת לרחם על אחינו. ובאותם רגעים כולם הזילו דמעות. גסטון גז מתייחס גם לתגובות של בני הקהילה היהודית למדיניות האכזרית של כוחות הכיבוש הגרמני. היהודים מרבים בלב שבור תפילות ותחינות במקומות מפגש. יהודים עטופי תליתות ועטורי תפילין על ראשם וזרועותיהם. נושאים כולם תפילה לאל שיצילם מצרה זו ושיעתר להם כפי שנעתר לאבותיהם. בעת המצוקה הגדולה של הכיבוש הגרמני והשפלת יהודי טוניסיה ועינויים, החלו רבים לתהות על מדיניות של הכובשים הגרמנים. מה הם רוצים מאיתנו? ייתכן שהם מבקשים את הרכוש, להרוס את שכונתנו? מה עוד הם מבקשים? שהיהודים יעשו ויבצעו את העבודות הקשות. מן המפורסמות הוא כי בשנים ההם היהודי תוניס חילוניים ברובם, ואף היו שפתחו את חנויותיהם בשבת. התרחקות מן הדת עוררה את מחאתם של רבנים. הראשון שבהם היה רבי יהודה דרמון בספרו שוב הישראל, שנתפס בליבורנו 1886. ובו פרק מיוחד בנושא פתיחת החנויות בשבת. גם בסתירות המכונות קינות מרובים דברי הביקורת על התנהגות הדור הצעיר. בדומה לכך, הרופא שאול שמלה 1939 מוחה כנגד החילון, והכותרת שנתן לספרו בעניין זה היא יהדות טוניס גוססת. רבים אף החלו להרהר ביחסם המזלזל בעבר לדת ולמסורת וחזרו בתשובה. אך כפי שמבטא גסטון גל, אני אומר את זה בערבית, רג'עו קשרתם, חזרו לקליפתם. כלומר, שבו להזניח את הדת, כשהוא משתמש במונח הקבלי קליפה. שלוש פעמים חוזר גסטון גז על התנהגות זו של חבריו היהודים שזנחו את הדת בשל הממון. עמוד 6, 7 ו-11. גסטון גז מנחם את חבריו בזה שאחינו היהודים באירופה עוברים עינויים קשים מאיתנו, וכי עלינו לשתוק ולהתפלל לאל. דברים אלה ראויים לציון, שכן הם מעידים כי יהודי תוניס היו מודעים לשואה העוברת עליהם היהודים באירופה. בהקשר לכך, ראוי גם לציין את הקובץ של השירים של רפאל לוי המכונה ריבל, לנבל דגלות, שבו הוא מתאר את סבלם של היהודים מאז יצירתם לגלות ועד השואה באירופה. אגב, ריבל עצמו איבד בתוניס את אחותו אמא בשלוש מאחייניו. בסוף דבריו מונה גסטון את שמות ההרוגים בשתי רשימות שונות. אלה שנהרגו בהפצצות פעלות הברית, ואלה שמתו מיתה משונה על ידי הגרמנים. לכל ההרוגים הללו הוא חיבר תפילות השכבה מיוחדות. כמו כן, הוא כותב בסוף ספרו כי הגיעו אליו ידיעות גם מרישומי הקהילה המקומית בתוניס, והוא מביא את הדברים כנספחים. אחד, רשימת שמות העובדים היהודים שנפצעו או הפכו לנכים או מתו בזמן עבודתם. שניים, עובדים יהודים שנשלחו לאדמת גרמניה, והוא מונה שני שמות, אמיל אנקרי חזר בריא ומוריס טייב נעדר. בחלק השני של ספרו הוא מביא תמונות של נספים עם פרטים אישיים. כן.
לסיכום, המיוחד בתיעוד זה שכתב גסטון גז, שנכתב בערבית יהודית, אף על פי שבאותם ימים מעטים בקהילת טוניס ידעו לקרוא בלשון זו. גם את תקינתו רשם בערבית יהודית. אותנטיות התיעוד של גסטון גז נובע מכך שהוא עצמו חווה מדי יום ומדי לילה במשך ששת החודשים את מאורעות הכיבוש הגרמני ועבודת הכפייה שהטילו על היהודים. הוא הכיר היטב את עובדי הכפייה שעבדו לצדו ותיאר כל אסון שקרה לאחד מהם ובאלו נסיבות נורו על ידי החיילים הגרמנים. כגון ההרוג הראשון ז'ילבר מזוז הנכה שלא היה יכול ללכת. נפל ונורא. כללו של דבר, ספר זה של גסטון גז הוא מקור חשוב המפרט בדייקנות למאורעות הקשים שעברו על קהילות יהודי טוניסיה כתוצאה מן הכיבוש הגרמני. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור טובי.